פסטה של קאצ'ו אה פפה. פה כבר יש לי מים רותחים. המתכון הזה הוא של 8 דקות, שזה זמן הבישול של הספגטיני. בכוונה בחרתי ספגטיני. ספגטי דקים מאוד. אני מתחיל. יש לי מלח במים, לא צריך שמן. תשכחו משמן, הפסטה הזאת לא תדבק. הנה היא. מוציאים את החבילה, מפזרים את זה בצורת מניפה, וזאת על מנת שהפסטה תרגיש ככה יפה כשהיא נכנסת לסיר. בהתחלה אני חייב חצי דקה ראשונה לערבב את הפסטה, וזה על מנת שהם יתכופפו קצת ולא יישארו לי חלקי ספגטי מחוץ לסיר. מה שמצחיק זה שהרוטב מורכב משלושה מרכיבים ולא צריך להכין אף אחד מהם. בסך הכל צריך לגרד שתי גבינות ולקחת פלפל מרוסק. אז הגבינות שאני משתמש הן, אחת זה גבינת כבשים שנקראת פקורינו. יש לנו שני סוגים של פקורינו באיטליה, הרומאי שהוא יותר גסח, וזה מסרדניה שהוא יותר רך קצת. הגבינה עם מרקם חלק מאוד, אני מגרד אותה בפומפייה בחורים הקטנים, אוקיי? ואחריה הגבינה השנייה זה פרמיג'אנו, שהיא קצת יותר חריפה, אותה אני כבר מגרד עם פצירה, ממש לאבקה. כל מה שנשאר לי לעשות זה לסנן את הפסטה אחרי זה, להוסיף, להשאיר טיפה מהמים, להוסיף את הגבינות פנימה, לערבב עד שהן מותחות, להוציא ולבזוק על זה פלפל שחור, וכל המרבה הרי זה משובח. עוד 6 דקות וזה כבר אין לי מה לעשות פשוט, אני עומד פה ומחכה. הפסטה מוכנה. ואיך אני יודע? אני מסתכל ואני רואה באמצע נקודה קטנטנה לבנה. הנקודה הזאת, עד שאני אגמור להכין את הפסטה, היא תיעלם, ואז אני יודע שהפסטה מצד אחד היא אל דנטה, כן? ומצד שני, היא כבר מבושלת לגמרי. אני מכסה ואני מסנן את זה ומשאיר מעט מים בתוך הסיר. איזה ריח נפלא של פסטה. זהו, מוכן. עכשיו אני מחזיר את זה לכאן, אבל לא לאש. אני מסיר את המכסה, קצת רטוב. ועכשיו אני מוסיף פנימה את הגבינה. קודם הפקורינו, ואחרי זה הפרמג'אנו, בלב רחב מה שנקרא. ועכשיו מתחילים... בואי נה, תסתכל. קאצ'ו אה פפה. אני יכול להוסיף עוד קצת אפילו. פה אין להתקמצן פה. לאמריקאים יש מקרוני אנד צ'יז, ולנו יש קאצ'ו אה פפה. גמרתי לערבב הכל, אני סוגר את זה לחצי דקה. וצלחת הגשה, בבקשה. אפשר לשים את הפלפל בפנים, אבל אפשר לפזר אותו למעלה ביד נדיבה. אקו. תראו איזה דבר יפה. זה נראה כאילו אין כלום, ואז אוכלים את זה, ופשוט... איי, מרגישים את העורקים נסתמים ככה. המנה הקרדיולוגית שלי. בבקשה. לזה אני לוקח ומוסיף פלפל שחור ביד נדיבה. מנג'ה!